תעשיית המין בישראל מגלגלת קרוב ל-2 מיליארד שקלים בשנה. אלפי נשים מוצאות עצמן כלואות במעגל הזנות בשל ניצול מיני בילדותן, בצירוף נסיבות חברתיות וכלכליות קשות. הצעת החוק להפללת הלקוח של שירותי הזנות עברה בקריאה טרומית בכנסת הקודמת, ועתה מנסים הארגונים החברתיים להחזיר את החוק לקריאות נוספות. הלקוח לא תמיד צודק, בכתבה הבאה. מיליוני נשים נסחרות בעולם לצורכי מין. בישראל ישנם כ-15 אלף נשים הכלואות בזנות, כ-5,000 מתוכם קטינות וקטינים, כשגילם הממוצע בכניסתם למעגל האימה הזה עמד על 14 בלבד. במעגלי הזנות ישנה חלוקה לשני סוגים שונים אמנם, זנות רחוב ומכוני הליווי, אך כולן חולקות את אותה הטראומה. יש את הנשים של הדירות הדיסקרטיות. נשים מאורגנות עם חשבון בנק, הן מחזיקות דירה בדרך כלל, גם אם חיות עם בן זוג. בן הזוג לא יודע, המשפחה לא יודעת. ככה העולם החברתי שלהן מאוד מצטמצם. המציאות עולה על כל דמיון. בצורה הכי קשה שיש. הגברים שאתם רואים בתמונות נצפו בכניסתם לדירה דיסקרטית בדרום תל אביב. 4 בחורות, כ-35 דקות ללקוח, 2.5 גברים לבחורה בשעה, וב-5 שעות משמרת, 10 גברים לבחורה בממוצע, ואף יותר. מהו הפרופיל של הלקוח המחולל את תעשיית הזנות? 45% מגברים שצורכים זנות, זה לא אנשים בודדים, חלקאים ונדכאים, זה אנשים נשואים, עם בנות זוג, ולפעמים אפילו יותר בת זוג אחת. הסיכוי של אישה להאנס גבוה פי 200 מאשר שאר האוכלוסייה. גברים לא אונסים כי הם חרמנים. גברים אונסים בשביל לשלוט, בשביל לממש איזה שהם פנטזיות. מכריח אותה לעשות קוקיות ולדבר בכל ילדותי ומזיין את הבת שלו לכאורה. גבר שיקור שמגיע ולא מצליח לגמור וזה הופך להיות מאוד אלים כי הוא מנסה לגמור וגורש הזמן שלו עומד להיגמר. במדינות העולם מתמודדים עם תופעת הזנות בשלושה אופנים שונים. איסור מוחלט כמו בסין ובמדינות רבות בארצות הברית, שם החוק אינו מתיר לצרוך או להעניק שירותי מין, וחלופות אחרות הן מיסוד או הפללה. מודל של מיסוד, זה מודל שקיים בהולנד מאז שנת 2000, בגרמניה מאז שנת 2001, באוסטרליה, בניו זילנד. זה איזשהו מודל שאומר, הזנות הייתה מאז ומעולם, אי אפשר להיפטר ממנה, ואם ככה, אז עדיף שנמסד את זה ונסדיר את זה. מה שגילו זה עלייה מסחררת ממש בתעשיית הסחר. הפללה זה מודל חדש. המדינה הראשונה ליישם אותו הייתה שוודיה בשנת 99. היא הסמר אותו, וההנחה שלה היא שיש פה אקט של ניצול, ואם יש אקט של ניצול אז יש קורבן ויש תוקף. נורווגיה הגדילה לעשות, והיא מאמצת את האישום הפלילי, את האחריות הפלילית על גבר שצורך זנות גם לא בנורווגיה. אני רוצה להגיד לך שמה שישראלים עושים בתאילנד, עושים בדרום אמריקה, זה תיאורים ויש לנו עדויות שזה ממש פשעים נגד האנושות. אז זה נורווגיה, ובעקבותיה הלכה איסלנד, ועכשיו אירלנד כנראה הולכת לאמץ את המודל, וצרפת כבר לפני חודש קיבלה. גם בישראל יש מגמה לצעוד אחרי מדינות סקנדינביה, וזו הפעם השלישית שהצעת חוק להפללת לקוח עולה על מסלול החקיקה. הלקוח מייצר את כל התעשייה, והוא נהנה ולא חסר. גם נהנה מדיסקרטיות, דרך אגב, כשיש פשיטה של המשטרה, אומרים פשיטה, הוא יוצא, את הנשים לוקחים לחקירה כדי לגלות מי מפעיל את הבית בושת. נשים לא מעטות חוששות מיישומו הצפוי של החוק, שעלול להותיר אותן ללא פרנסה וללא הגנה. מרביתן פוחדות מעתיד לא ידוע, ומקצתן מבקשות לראות בעיסוק קריירה לגיטימית. לשם כך מושם דגש מיוחד בניסוח החוק על סל השיקום והסיוע ליציאת אנשים מתוך מעגלי הזנות, אם בפתרון תעסוקתי ואם בתמיכה ובהעצמה. ומאוד מאוד חשוב דווקא שנשים שהן בתוך מעגלי הזנות וגברים, כן, יש לדאבוננו הרבה מאוד צעירים וחיילים ו... נערים וגברים בתוך תעשיית המין, שיבינו שיש עוד אפשרות, שלא מגיע להם החיים האלה. אנשים שגרות בכל המרחב פה בגוש דן מסביב מגיעות לרכוש
איזושהי התחלה של רגלי עבודה, למידה, קורסים, הרבה מאוד קבוצות להעלאת הדימוי עצמי, וזאת הכנה לחיים בחוץ. החוק אם יעבור, מטרתו תהיה לרסק את תשתיות שוק הזנות כחלק משינוי תרבותי עמוק בראיית טובת החברה, עם דגש מיוחד על שיקום הנשים והגברים שנקלעו לזנות, כמו גם שיקום והדרכת הלקוחות לצד הפללתם. מה שעשה החוק לסחר הנשים בישראל, נקווה שיעשה חוק הפללת הלקוח לזנות, וסצנת הגיהנום הזאת תימחק מהרחובות ומהתרבות שלנו. יישומו של החוק צפוי לעלות כסף רב, ולכן קיים החשש כי כדי להעבירו יסירו ממנו מציע החוק את מסלולי השיקום. אז אותן נשים העוסקות בזנות מחוסר ברירה גם יאבדו את מקור פרנסתן וגם את האפשרות לשיקום.